אתה יודע, היום יש הילולה של הרב יצחק גברא, בן רבי יצחק, הצדיק גדול. יש פה ספר אוצר הישועות שלו. אז לצערנו השנה הם חסמו את הכבישים, ואי אפשר להיכנס. אבל מי כן יכול להיכנס? מישהו תושב המושב, מישהו תושב הג'ור, או הגור, יש אומרים הגור, לא משנה. מישהו תושב המושב יכול להיכנס. אפילו פה ללוזית, אתה לא יכול לעבור אם אתה לא תושב מושב לוזית. צריך להראות להם. אתמול אני חזרתי משיעור בירושלים. שיעור גבוה בקבלה וזה משהו מאוד יפה. ואני בא לחזור מהשיעור, הייתי בצור מצריגים, אני בא להיכנס, רואה הכל משטרות, עוצרים אותי. כן, מה, לאן אתה? אני למושב לוזית, אומרים לי לא, אין כניסה. אמרתי, אבל אני הרב של המושב, מחכים לי לערבית, תנו לי לעבור. לא, אתה לא עובר. תנו לי לצחוק עליי, עוד רב של המושב, כולם פה הרבנים, כולם פה. אני לא יודע מי אמר להם לפני שהוא הרב של הזה, אבל הנה עוד רב למושב, הנה, כולם פה רבנים, כולם זה. חשוב כנראה שצחקתי, אני קבעתי ברצינות. אבל אמרתי לו, מה, תבדוק בגוגל. אמרתי לו, לא, מה אתה רוצה? אתה לא מאמין לי, תבדוק בגוגל, אני רב רשמי. לא עזר כלום, תמשיך ישר, ואל תפריע לי, ואל תזה. טוב, המשכתי ישר, בצומת הבאה, היה שם צומת מצפה משואה, שמכיר. אז עצרתי, שם היה שם עוד רכב משטרתי. אמרתי לו, תקשיב, בצומת צריגים לא נתנו לי לעבור למושב שלי, אני חייב להגיע לערבית. מה? למה לא תוכל לעבור? אמרתי להם, אני רב המושב, אני צריך לעבור. הוא אומר, מה, יש לך, כתוב לך בתעודת זהות שאתה תושב מושב לוזית? אמרתי לו, כן, תראה לי. ראיתי לו תעודת זהות. הנה, כתוב מושב לוזית. תראה, אני גר פה. הסתכל, ישר הודיע בקשר, למה לא נתתם לו לעבור? הוא תושב המושב. טוב, תחזור, ייתנו לך לעבור. חזרתי לשם, עוד פעם, הנה, חזר הרב. כן, מה עכשיו? אמרתי לו, אני אומר לך, אני גר פה, הנה, תראה בתעודת זהות. אז למה לא אמרת שאתה בתעודת זהות? למה אתה צריך להגיד, אני הרב, ואני זה, ואני זה? נתנו לי לעבור. מה מוסר ההשכל? אתה יכול להגיד בגן עדן, אתה יכול להגיד אני צדיק ואני... מה כתוב לך? מה עשית? כתוב לך שאתה תושב גן עדן לפי המעשים שלך? אתה יכול להיכנס. אם לא, לא. מה, ואני צדיק, אני זה, אתה יכול להגיד עד מחר, אני רב המושב, לא יעזור. אתה צריך להראות אישורים, אדוני. להראות שעבדת בעולם הזה, שעשית תורה מצוות מעשים טובים, אתה מקבל אישור להיכנס לגן עדן. קבל, בתעודת זהות כתוב תושב גן עדן. אז בכניסה אתה יכול להיכנס.